ולא לפי הצוות עצמם.
אני יכול למצוא לך בעיית הנוספים ממש, אבל למשל סופרות פוליטיות יכולות להיות באורך של עשרות אלפי מילים, אבל גם יש לנו כאלה של 70 מילים. למשל סוטרת הלב, סוטרה מאוד מאוד חשובה בבודהיזם הסיני, יש לנו גרסה קצרה שלה, והיא אומרת דברים כמו קודם כל להלל את אלת הרחמים גואנין, זאת שרואה את כולם וחומלת על כולם, ואז זה אומר דברים איך אדם יכול לשפר את עצמו בעזרת הבנה שהכל הוא כל מיני דברים אחרים. אני אתן לכם בהמשך, תשאירו לי עוד טקסטים, אבל למשל, עם עוד כל מיני טקסטים, ניקח את הספר Thank you.
Kita pun
bao nhiêu ấy. Nếu mà họ mà thay đổi hay như thế nào thì báo lại. Yeah.
ai không? Thank you.